שלום, היום אני רוצה לדבר על איך להטמיע באתר שלי blog.3piנות.com קוד שיגרום שכשאנשים ייכנסו אליו בשבת אז הם לא יוכלו לצפות באתר אלא יגיעו לעמוד חסימה שיכתוב שבגלל שזה שבת אז האתר סגור כעת והם יכולים לחזור ביום מוצאי שבת. אראה להם כמה זמן נשאר עד מוצאי שבת. עכשיו בשביל זה אני אכנס אני אכתוב פה בגוגל Holy Clock ואני אגיע פה, אתר שומר שבת. עכשיו אני אכנס פה האתרים שלי. זה מאוד פשוט ההרשמה שם. זה לא משהו מסובך, רק אימייל ושמות. עכשיו אני אוסיף פה את כתובת האתר. blog.3piנות.com אוסף אתר. אוקיי, עכשיו אני לא אשתמש באפשרויות פרימיום. אני אשתמש בזה הפשוט, רק אני אעבור איתכם על ההגדרות. הצגת לוגו, אתר שומר שבת זה בגלל, זה חייב להיות אם אני לא משתמש בפרימיום. מיקום דף הסגירה אצלנו, כלומר אצל orlyclack.com, זה חייב להיות אם אני לא משתמש בלוגו. מרווח ביטחון בפתיחה וסגירה. בואו נניח אני אעשה 40 דקות. אוקיי, ואני אחזור לאתרים שלי. עכשיו פה יש לי blog.3piנות.com והנה הקוד הטמעה. עכשיו אני אכנס פה, הנה הבלוג 3 פינות של 3 פינות ואני אכנס לוח בקרה. עכשיו זו שיטה מאוד דומה למה שאני עשיתי בגוגל אנליטיקס. אני משתמש איפה זה עיצוב, התאמה אישית, ואני אכניס ווידג'ט עם הקוד. הסיבה שזה יותר טוב מפשוט להיכנס לתבנית עצמה ולהכניס לתוך הקוד, זה כי אם אני אעשה עם התבנית עצמה, אז אחר כך כשאני יעלה תבנית אחרת, אז אם אותו ווידג'ט עדיין קיים בתבנית האחרת, אז הקוד ימשיך לפעול ואני לא אצטרך לעשות שום שינויים. במידה ואני הכנסתי את זה לקוד של התבנית, ממש בתוך הקוד, אז חוץ מזה שזה יותר מסובך, ולרוב האנשים זה הרבה יותר קשה, אז זה גם יגרום לזה שזה כבר לא יופיע בתבנית כשאני אעדכן וישים תבנית אחרת. עכשיו אז בואו אני אבחר פה ווידג'ט. עכשיו יש את הקוד הזה שהוא צריך להיות בלמעלה. ונניח נבחר פה header widget area. עכשיו נעשה הוספת ווידג'ט. נבחר טקסט. חשוב מאוד שלא יהיה כותרת, כי אם יהיה כותרת אז אחר כך יראה את זה על הדף. בחירת הכל, העתקה. אוקיי, הדבקה. אוקיי, בזה סיימנו פה. עכשיו צריך זה לתוך הבאדי, במקום איפה שאנחנו נמקם את זה, אז שם יהיה את הלוגו הקטן הזה של אתר שומר שבת. אז בואו נניח ונתפוס פה, בואו נראה באיזה אחד נמקם את זה. קונטקט. בואו נניח ונעשה את זה פה. primary widget area. סך הכל זה יופיע מתחת לכל התפריטים. אז יהיה כתוב שם גם כזה אחד קטן כזה של אתר שומר שבת. אוקיי, בואו ניכנס פה עוד פעם. איפה זה היה? טקסט. אנחנו חוזרים לפה.
בחירה הכל, העתקה, הדבקה, World Pages, חשוב מאוד שזה יהיה All Pages, שזה יופיע בכל הדפים. סיימנו, סגור. כן, בואו נראה, בדיוק. אוקיי, שמירה ופרסום. ועכשיו נבדוק אם זה עובד. blog.3piנות.com. בואו נחפש פה איפה זה מופיע. הנה, אתר שומר שבת, כמו שאתם רואים. שזה בעצם, אם נלחץ עליו זה יקשר לאתר שלהם. עכשיו אני רוצה לבדוק אם הוא באמת עובד. מה שאני אעשה פה, זה אני אעשה פה סולמית שווה סולמית holy clock שווה טסט ואנטר. גולש יקר, האתר בו הנך מבקר שומר שבת. סיבת סגירת האתר בדיקה עצמית, האתר ישוב לפעילות בעוד 53 שניות. כן, זה רק בדיקה. עכשיו אתם תראו, תוך 48 שניות זה יחזור חזרה. אני אעצור שנייה את ההסרטה בשביל שתראו איך שזה חוזר. כן, אז חזרתי. הנה עוד 2 שניות זה יחזור. ואתם רואים, האתר עכשיו לפעילות, אני רענן את הדף. ובעיקרון הוא מפנה לבד. הנה, חזר, blog3piנות.com. הנה, אנחנו רואים שזה עבד כמו שצריך. אני מזכיר, אם אתם רוצים אפשר להירשם לניוזלטר ולקבל פעם בשבוע את כל ההדרכות החדשות שייצאו. לקבל אותם ישר לתיבת האימייל. מקווה שנהנתם.